תלחש לי סוד ההוויה כולה, חיים לי יש כך נקח, כך נקח. איך היית מאפיין את השירים של הרב קוק? זה מגוון מאוד עשיר, מנעד של רגשות. בשירים הרב קוק יותר נוקב. זאת אומרת, גם יש תורות מזעזעות וחדות. בשירים יש משהו תמציתי, מילה אחרי מילה, משפט אחרי משפט. יש שם הרבה כאב שמתגלה, הרבה איסורים, וגם אמונה ושמחה עצומה, מעורבב. ואני חושב שגם מי שמכיר את הרב קוק שנים מהתורות שלו, יופתע מהשירים. שיר כמו תחייה, שזה שיר שם אופטימי מאוד. הוא מתחיל באב לי אב, שביבי אור, רב לי רב מחשקי בור. אב על ישי, רעיוני תואר, די לי די מאפלי סוער. זה חנוק, תופסים את המגרות. מאוד חזק. למה קראת למופע תלחש לי סוד? תלחש לי סוד. קודם כל זה שיר הנושא, תלחש לי סוד ההוויה כולה, שיר מפורסם, תלחשי ההוויה. אני חושב, יש סיפור שהרב קוק היה בלונדון, היה הרב שם בלונדון, בתקופת מלחמת העולם הראשונה, והיה מישהו לא עלינו, קצת התחרפן, וחשב שהוא המשיח. וניסו טיפולים ופסיכולוגים ופסיכיאטרים וזה, כלום, הבן אדם משיח. ובסוף הביאו אותו לרב קוק, והרב קוק אמר, טוב, תכניסו אותו. נכנס היהודי, ניגש אליו הרב קוק, אמר לו, תראה, אתה צודק. כל יהודי יש בו ניצוץ משיח. רק שלא טוב לדבר על זה. כי אם מדברים על זה, ככל שמדברים יותר זה נעלם. וזה מה שעזר לו. ואני חושב שהרב קוק באיזשהו מקום, מבחינתי זה סיפור מכונן כזה, הרב קוק אומר את זה לכולנו. הוא אומר, אתה נשמה עמוקה מני ים, אתה חלק אלוקא ממעל. אבל זה סוד, סוד לא חשים. אז תלחש לי סוד. תלחש לי, תלחש לי, תלחש לי,